היי, צלחתם את השיעור הראשון. בשיעור זה סיימנו ללמוד על מחפוזות. ועכשיו, בואו נראה גרסה ממדעי החיים לבעיה במחפוזות שאפשר להתאמץ, לבדוק אותה ידנית, ואפשר במקום זאת לפתור אותה בקלות עם תכנות בפייתון. כולנו מכירים DNA, נכון? אבל לא כולם. כלומר, הם לקחו את הקורס המקורי ועשו לו התאמות שיהיו רלוונטיות לסטודנטים שלו. עכשיו, כל דבר כזה לוקח זמן. סמסטר ראשון למדנו וראינו שזה המון מטלות, הקורס הפך משתי נקודות לארבע נקודות. הוספנו תרגולים, כל דבר כזה, כל התאמה של קורס קיים לוקח זמן לעשות אותה כמו שצריך. אבל בסופו של דבר היום הקורס נלמד בצורה היברידית בקרב סטודנטים למדעי החיים. יובל הזכיר את מסלול הקבלה החכם, אוניברסיטת תל אביב מפעילה מסלול שמאפשר לחלק מהתוכניות לימוד להתקבל אליהם ללא פסיכומטרי. אם מועמדים לאוניברסיטה, עושים שלושה קורסים, מקבלים בהם ציון גבוה, מעל 85. אני יכולה לומר לכם שהתוכנית קיימת כבר 6 או 7 שנים. אנחנו עשינו מחקר, ולשמחתנו גילינו יש לנו כמעט 200 סטודנטים כאלה כיום. הם עומדים ראש בראש עם החבר'ה שהתקבלו עם פסיכומטרי. הביצועים שלהם מעולים, ומעבר לזה, הם ברגע שהם עושים מוקים לפני שהם מגיעים לאוניברסיטה, הם תיארו לנו וסיפרו לנו בשיחות שהם מרגישים הרבה יותר בנוח כשהם מתחילים את השנה הראשונה. הם מכירים את השפה, הם כבר לא נלחצים בבחינות כי הם עושים את הבחינות בקמפוס, ככה שהכלי הזה שאנחנו משתמשים בו הופך גם כלי מנבא הצלחה, הופך כלי כניסה לאוניברסיטה. אני אגיד שהקורס של פייתון, של מדעי המחשב, הוא קורס שנמצא בכל תוכניות הלימוד שמשתמשות במסלול. כי כולם מבינים היום שזה בסיס מאוד מאוד חשוב ללמידה. לכן כל תוכניות הלימוד במסלול הקבלה החכם דורשות מהמועמדים לעשות את הקורס, הם באים להיבחן באוניברסיטה והם מקבלים נקודות זכות עליו. משתמשים נוספים בתוך האוניברסיטה, לא אפרט, אבל אתם יכולים לראות, ופה אנחנו נמצאים רק בתוך האוניברסיטה, ואני חושבת שהחשיבות האמיתית היא מה שקורה מחוץ לאוניברסיטה. אז קודם כל, לפני הכל, הקורס קיים וזמין לכל לומד על קמפוס IL. יש לנו היום מעל ל-60,000 אנשים שהתחילו, סיימו, עזבו באמצע, חזרו, משתמשים בחלק מהשיעורים. 60,000 משתמשים בפלטפורמה של קמפוס IL, בקורס הספציפי הזה. בתחילת הקורונה, אם אתם זוכרים, כולם היו בהיסטריה והיו פתוחים שכל העולם הולך לשבת וללמוד תארים בבית. אז אנחנו עושים שיתוף פעולה עם סלקום, ובעצם העלינו כמה שיעורים ראשונים מכמה קורסים על סלקום, אבל זה אומר רק וידאו, בלי המעטפת הפדגוגית. בסלקום עד היום, בקורס הזה שיש רק את השיעור הראשון שלו, מי שמסיים אותו אנחנו מפנים לקמפוס IL, להמשיך את הלמידה בפלטפורמה, 35,000 צפו בשיעור הראשון של מדעי המחשב ותכנות בפייתון, חלקם החליטו להמשיך אחר כך לקמפוס, חלקם לא, אין לנו אפשרות מדידה כי הפלטפורמות מן הסתם לא מדברות באמרה אחת עם השנייה, אבל יש לנו אינדיקציה יפה, ראינו דרך אגב שבאמת כשהשקנו את השיתוף פעולה עם סלקום, הייתה קפיצה גם בקמפוס של הלומדים שזלגו מסלקום לקמפוס. את השימוש הבא בקורס הזה, אז ראינו בפנים, אנחנו מתחילים לראות בחוץ, אני אתן לבני ואמיר להציג למה אני צריכה. אני לא יודעת אם אתה זוכר את זה בכלל, אמיר. היי, זה פרופסור רינשו. זה, כך אומרים, דוקטור אמיר רובינשטיין. ביחד פיתחנו את הקורס צעדים ראשונים במדעי המחשב ותכנות בפייתון. הקורס מיועד לסטודנטים באוניברסיטה, וגם ואולי בעיקר לתלמידים בבתי ספר. החזון שלנו בקורס הזה, שיקחו אותו תלמידי תיכון מכל רחבי הארץ, במרכז, בצפון, בדרום, קרובים לאוניברסיטה, לא קרובים לאוניברסיטה, שיוכלו להיחשף לעולם היפהפה של מדעי המחשב. בניגוד למה שאולי הרבה אנשים חושבים, מדעי המחשב זה לא רק תכנות, והקורס שלנו באמת מיועד לחשוף את הלומדים לנושאים שונים ולבעיות שונות בתוך העולם היפה הזה של מדעי המחשב. איך אנחנו מעבירים את הקורס? יש סרטונים שפשוט מצלמים אותנו, יש צילומים מחוץ לאולפן, על הדשא של האוניברסיטה למשל, יש אנימציות, יש תרגולים ועוד ועוד. כל אלה אמורים לעזור לתלמידים להבין את החומר. יש באמת הרבה מאוד תרגול בקורס הזה, כולל תרגול בשפת פייתון, שאמור בסופו של דבר להכין את הלומדים למבחן. מי שרוצה או רוצה יכולים לבוא ולעשות את המבחן באוניברסיטה ולקבל על זה אפילו קרדיט אקדמי. אז אנחנו נשמח אם תבדקו, תנסו, תראו אם הקורס הזה מתאים גם לכיתה שלכם, ונשמח לראות אתכם על המסך ובאוניברסיטה. תזכרו, במאה ה-21, מדעי המחשב, שולטים! אמ
אז עיר אקדמית בעצם היא מסגרת שבה אנחנו יוצרים שיתופי פעולה עם ערים ועם תיכונים ברחבי הארץ, והם מלמדים את הקורס הזה לכיתות ט', לרוב זה כיתות ט', זה קורס שמצאנו שמתאים לכיתות ט', הם מלמדים אותו מתחילתו ועד סופו, הם מלמדים אותו 3 שעות בשבוע, מי שמלמד אותו זה המורה המקומי, והם מגיעים באמצע השנה לאוניברסיטה, פוגשים את אמיר, זה מפגשים מאוד מאוד מרגשים, אני אגיד שבזמן הקורונה הם ממש היו מרגשים הדמעות, והם מגיעים בסוף השנה להיבחן בקמפוס עצמו, אצלנו באוניברסיטה. ביקשתי ממורה אחת ומתלמידה אחת, אני מקווה שישמעו את זה יותר טוב, להגיד לכם שלום. אני רותם, אני מורה למדעי המחשב בתיכון זינמן בדימונה, אני מלמדת מדעי קורס שבני ואני כבר שנה שלישית, ואני נהנית בכל מיני. זאת הייתה רותם. ועכשיו הכינו עצמכם לדיבור מהיר. היה נפרד, למדתי באוניברסיטת הקורס של בני ואמיר, הצלחתי במבחן, והם ממש מגניב. היה ממש מגניב. והאמת שממש מגניב להם, הם ממש נהנים, וכשהם פוגשים את אמיר, הם ממש מתרגשים, כאילו הם פגשו איזה סלב, לא פחות מכל החבר'ה בנטפליקס. את הקורס הזה הם עושים לבד בבית, או שבמסגרת כיתתית? לא, הם לומדים, כמו שאמרתי, אני אשמח לפרט בסוף, לא בסוף, כשתבואו אחר כך על כל מסגרת, כי כל מסגרת שונה, ותכף תראו גם את השילוב שלהם. יש כאן תמונות, השנה הגיעו למעלה מ-100 תלמידים להיבחן בקורס הזה, למעלה אתם יכולים לראות את אמיר. עם החבר'ה, הם מגיעים, הם לא רק לומדים את הקורס, הם חווים עוד, אופה, סליחה, זה הפרזי הראשון שלי, אז יש לי מה להגיד על המשתמש. את הקורס מלמדים גם בחינוך הלא פורמלי, לא רק, אז ראינו בתוך האוניברסיטה, מחוץ לאוניברסיטה, בדרך לאוניברסיטה, חינוך פורמלי, ובחינוך הלא פורמלי מלמדות אותו עמותות תפוח וחינוך הסתגות. שוב, בשנתיים האחרונות בצורה מקוונת לחלוטין, אבל עם הדרכה צמודה, חלק מהתלמידים החזקים יותר לומדים לבד, חלק מקבלים חיזוק. גם כאן אני אשמח לחבר אתכם, אם יהיה לכם מעניין לשמוע יותר לעומק. והמסגרת האחרונה שנמצאת בטאו אאוט, נמצאת מחוץ לאוניברסיטה, היא שיתוף פעולה שעשינו בזכות קמפוס האל עם ארגון סקייל-אפ ולוסיטי, ששייך לסטארט-אפ ניישן סנטרל, שבעצם לקחו את הקורס בכלל לקהל אחר, להסבה להייטק. רצו, אנחנו יודעים, המשק שלנו נמצא במצב שצריך לעשות הסבה להרבה מאוד אנשים לעולם ההייטק. רצו להשתמש בקורסים מקוונים ולבחון האם אפשר להשתמש בהם באמת לעשות מין בוטקמפים כאלה לעניין אנשים. המודל שלהם היה שונה לחלוטין. הם בכלל התחילו בקמפיין כללי שקרא לאנשים להירשם לתוכנית, הכל ללא תשלום. הכתבו, כמו שנקרא, עשו אקטיבציה של הקורס במערכת שלהם. אתם יכולים לראות כאן במספרים, 1,300 איש שנענו לקמפיין. מתוכם השתתפו במפגש פתיחה לתוכנית 300, מתוכם ניגשו למבחן הממיין 124, ומתוכם עברו את המבחן 56. סיימו את הקורס 156 עד לסיום בסוף 42. זאת אומרת, מבחינתם הם הוכיחו שהמודל שלהם יודע לקחת 56 תלמידים, לסיים עם 42, זה אחוזים מאוד גבוהים, אנחנו יודעים שמוקים, האחוזים שלהם 15. הייתה פה הרבה מאוד השקעה של הדרכה, הרבה מאוד תמיכה בלומדים. הם ראו כי טוב, אז הם החליטו לקחת את אותו קורס, ולהפוך אותו לכלי לעודד נשים צעירות, בוגרות צבא, לבחור בלימודי מדעי המחשב. כאן הם יצרו את אותה מסגרת למידה, 3 חודשים, מאוד אינטנסיבי, עם מדריך, עם הרבה מאוד תמיכה, ובסוף הם גם יצרו איזושהי השראה, הם הפגישו אותם עם נשים שנמצאות בתעשיית ההייטק כדי לעודד אותם, ואנחנו נבדוק, כי זה ממש קרה השנה, נראה כמה מהם באמת החליטו ללכת וללמוד מדעי המחשב והשכלה גבוהה. אז ראינו אין, ראינו אאוט, ואם אנחנו מנסים לסכם את זה, וזה שקף קשה, היה לנו מאתגר להסתכל עליו, אבל אנחנו יכולים לראות שיש כאן משהו כמו 8 מסגרות למידה, אין פה את תפוח ואת חינוך לפסגות, שזה עוד, אבל באמת לכל אחד מהם יש מטרת למידה אחרת, מסגרת למידה אחרת, תמריץ אחר, קהל לומדים אחר, קרדיטציה שונה, מספר לומדים ועלות ללומד שונה. אז ככה לא ניכנס לכולם, אני רק אדגים, אחר כך אתם תוכלו לקבל את זה ולראות, אני רק אדגים ככה, שיש הבדל בין הרחבת יעד וסקרנות לבין קרדיט אקדמי או הסבה לתעשייה. כמובן שאופן הלמידה הוא שונה. אם נקפוץ רגע לנושא של תמריץ, אז יש מקומות שבהם זה חובה ללמוד את הקורס, מן הסתם כמעט 100% מסיימים, ויש כאלה שזה לא.
וקרדיטציה, כרגע אנחנו כאוניברסיטה נותנים נקודות זכות עבור הקורס רק למי שבא להיבחן באוניברסיטה, אבל למשל תוכנית סקלאפ נתנו תעודה של התוכנית, זה הספיק להם לעשות את זה. אז באמת אפשר לראות שכשמסיימים מוק זה התחלת הדרך, אוקיי? אפשר לעטוף אותו, לפתח אותו, להוסיף לו, לפרק אותו, לשים אותו בתוכניות למידה שונות, ואי אפשר בכנס של חדשנות, לא שלא תהיה לנו גם חדשנות אמיתית, מבחינה טכנולוגית ולא רק שיווקית. ואני רוצה להזמין את נילי, שתדבר על איזושהי שכבה טכנולוגית חדשה שהוספנו לקורס השנה באיזשהו פיילוט שעשינו עם אחת, עם שתי כיתות. שתי דקות. אני זוכרת משתי דקות שלי. אני נילי אבינון, אני שותפה ומנכ"לית בסטארט-אפ אדג'. שיתוף הפעולה שעשינו עם אוניברסיטת תל אביב, אנחנו בעצם נותנים מענה, הרבה מאוד כסף מושקע בפיתוח מוקים, בתוכן שלהם. אנחנו נמצאים במקום של התיווך של, של, של התוכן הזה. אנחנו מפתחים מנטורבוט, שהמטרה שלו היא ללוות את הלומדים בקורסים אונליין, לאורך כל התהליך, כשאנחנו נותנים מענה לשני דברים ספציפיים שזוהו במחקר כגורמים מקריים לאחוזי הנטישה המאוד נמוכים, שככה זרקת מספר 15% ואנחנו מקבלים את זה כמובן מאליו, אבל אנחנו לא צריכים לקבל את זה, ופה בדיוק אנחנו נכנסים פנימה. אחד, הבדידות של הלומד, אנחנו נותנים כאן מענה, עוד רגע אני אסביר ממש במספר משפטים איך, ושתיים, חוסר מאוד גדול במיומנויות של למידה עצמאית. אנחנו לא מלמדים את הלומדים איך ללמוד, ולכן אנחנו יכולים לתת להם כל מוק, כל קורס אונליין. ברגע שלא נתנו להם את המיומנויות האלה, הם מתקשים, וזה מביא אותנו לאותם אחוזים נמוכים. מה אנחנו עושים? אנחנו מלווים ברשתות תקשורת חברתיות, ספציפית בוואטסאפ, את הלומד או הלומדת מתחילת הלמידה שלהם, את הקורס, ועד סופו. כשאנחנו נמצאים שם עבורם 24/7, אנחנו בונים איתם את תוכנית היעדים שלהם, אנחנו מציעים להם עזרה, אנחנו מחברים למשאבים של האוניברסיטה, ואת כל הדברים האלה אנחנו עושים ברגעי האמת שלהם. זאת אומרת, כשהם זקוקים לעזרה הזו. ספציפית מה שעשינו עם האוניברסיטה, ליווינו תלמידים בכיתות ז' וח' בשתי כיתות שונות בקורס של אמיר ובני, ביחידה ספציפית, ביחידה 6, ולמדנו, אם תרצו אחרי זה להעמיק, אני פה, השותף שלי עמי כאן, ונוכל להעמיק אתכם, למדנו שני דברים מאוד משמעותיים. אחד, שהלומדים פיתחו מערכת יחסים עם המנטורות. זאת אומרת, שהם אמרו לו לילה טוב כשהם הלכו לישון, והם אמרו לו נתראה מחר, והם גם התנצלו כשהם היו צריכים להפסיק את האינטראקציה. זה מאוד מאוד חיזק את הלומדים. כמו שאני צריכה לסיים. ומשפט שני, המורים. המורים באו ואמרו לנו שלקח להם שליש מהזמן ללמד את הקורס, את התלמידים, בהינתן המנטורבוט שלנו. תודה. אז תודה. ממליצה לכם להקשיב מאוד לקייס המעניין הזה. פרק שיש למדנו, אני גם מסיימת, ואני אסיים בזה שאנחנו עושים בשנה הבאה פיילוט של הוראה מרחוק של הקורס, כי כולנו יודעים מה מצב המורים בארץ, ואתם בכלל לא מתארים מה מצב המורים למדעי המחשב בארץ. אין, זו התעשייה שתתה את כולם, גם מורים מתמטיקה בדרך לשם, ואנחנו ננסה בעצם בשנה הבאה ללמד את הקורס מרחוק בבית ספר. אם אתם מכירים מדריכים, אנחנו ממש בשבוע הקרוב מקבלים החלטה, ראיינו כמה. וזהו, ותודה רבה. עכשיו יעלו ויבואו אנשים שאני מעולם לא ראיתי, אבל זה חלק מהיופי. אלון, נעים מאוד, דוקטור אלון סגל, פרופסור עודד קוטשטר ורונית נחמיה. או שזה רק אתה. זה הכל אני, אבל רונית כאן. היי. אוקיי, אז כמה מילים על אלון בזמן שהוא מעלה את המצגת. ראש תוכנית מערכות מידע במכללה האקדמית רמת גן, ועדת מקצוע מידע ונתונים משרד החינוך, מרצה בכיר, הוראת מידע ונתונים בסברל, שראש המרכז לחדשנות הלשכה לטכנולוגיית מידע ויועץ עסקי לטרנספורמציה דיגיטלית וחדשנות. בהצלחה. וואו, זה מהירות. צריך להיות כרטיס הביקור עכשיו לאינסטגרם. תודה רבה. יש לי מעט מדי זמן להרבה מדי דברים, אז אני אנסה לקצר כמה שיותר. בעצם אנחנו מנסים לקפל כאן, רונית, עודד ואני, עבודה של 5 שנים
שאחר כך התמקדנו בשלוש שנים, שכוללת מספר מחקרים שנעשו בתוך כדי, כוללת הרבה מאוד פעילויות שנעשו תוך כדי הוועדת המקצוע, לאחר מכן באקדמיה עצמה, כדי גם להבין את המקצוע, גם להבין את הוראת המקצוע, ובסופו של דבר גם להבין איך מלמדים את המקצוע הזה בצורה הכי טובה. לפני שאני מתחיל בכלל, אני רוצה להדגיש, היום המקצוע הזה נלמד בבתי ספר, או המורים שלומדים את המקצוע, לומדים בבתי ספר לעשות אותו בלי ספרים, בלי חומר, תוכן, ישיר. המפמרית רונית שנמצאת כאן יכולה אחר כך פרט, בעצם הקימה איזשהו מרחב שכולל בתוכו סרטונים של טובי האנשי המקצוע בתחום של האנליטיקה במשק. הקימה, יש שם סרטונים, יש שם הרבה מאוד מידעים, יש שם חומרים מקצועיים, וכמובן שיש שם את אותו, אותה שיטה, אותה דרך שניסינו לפתח במהלך הזמן, כדי באמת להורות, ללמד את הוראת המקצוע הזה. המקצוע הזה נלמד כיתה י' י' א' י' ב', והוא בסופו של דבר 10 יחידות לימוד. 5 עד כיתה י' א' מבחן, ועוד 5, מה שנקרא אנליטיק ריפורט, הדוח, או כתיבת מחקר אנליטי, מעשי, ממשי, שגם אותו היינו צריכים לפרק ולבדוק איך אנחנו מלמדים את המורים ללמד את התלמידים. מאחר והמקצוע הזה הוא חדש, אנליסטים ידועים הרבה מאוד שנים, אבל זה חדש, זה חדש גם באקדמיה. אין היום בארץ, יש באירופה 2-3 תוכניות של לימוד אנליטיקה. אני לא מדבר על דאטה סיינס, אני מדבר על דאטה אנליטיקס, זה משהו אחר. אנחנו תכף נדבר על זה, גם מבוסס על מחקר. בארצות הברית יש כמה תוכניות כאלו, ואנחנו עכשיו מנסים להגיש בשנה הזאת תוכנית שכזאת, במערכות מידע, או אצלי התוכנית מערכות מידע מדעיות, יש התמחות באנליטיקס ברמה מאוד גבוהה, אבל שוב, מזה אנחנו לקחנו לגבי ההמשך. אז בעצם, אנחנו, המטרה בסופו של דבר זה היה לגבש את התכנים ואת השיטה, איך אני מלמד מורים שאין להם מושג באנליטיקה, לפחות בהתחלה, ללמד תלמידים שרגע אחרי שמסיימים את התיכון, הם מבוקשים היום כבר בחמישה מקומות, שישה מקומות שונים בצבא, ובטח אחר כך זה אחד המקצועות המבוקשים ביותר היום, אנליסטים באזרחות, ואיך אנחנו עושים את זה בדיוק, שאנחנו צריכים קודם כל גם להכשיר את המורים. אז הדבר הראשון והחשוב ביותר, הנתונים נדרשים היום בכל תחום. כל דבר, כל ארגון או כל תחום היום הוא דאטה דריבן. הדאטה הוא חלק מהותי היום מהעולם שלנו, אבל כאן אנחנו, כשנכנסנו פנימה לתוך העניין, הבנו מהר מאוד שאנחנו לא יכולים לבוא ולהגיד, רגע, יש לנו כאן נתונים וזהו. האנליסט נדרש לקחת את אותם נתונים, לנסות בצורה כלשהי להעביר את הנתונים לרמת האינפורמציה, לרמת המידע. עכשיו אני לא הולך להגיד עכשיו את ההבדלים, אבל לפחות כאן יש עיבודים, יש תהליכים של משמעויות וכן הלאה, ומשם לתת פתרונות ברמת הידע. אבל הפתרונות האלו צריכים להיות פתרונות חווייתיים ומוחשיים, ומכאן אנחנו מבינים שהשנה האחרונה 5 יחידות לימוד, בין אם זה התלמיד או המורה שמלמד, חייב להיות חווייתי לגמרי, מעשי לגמרי. אנחנו צריכים לבחור נושאים שיש להם לקוח, שיש להם צורך בפתרון מעשי, וזה מה שקורה לתלמידים ולמורים בשנה האחרונה. ואני אומר ולמורים מכיוון שכל שנה כזאת נפתחת בפיק ברכיים אצל המורים, שהם עצמם צריכים עכשיו לאפשר לתלמידים לבחור את הנושאים, והם עכשיו צריכים ללמוד את הנושא. אמנם יש להם את הכלים האנליטיים, יש להם את הכלים לבצע, אבל הנושא הוא חדש. השנה, לדוגמה, אני, כדי להבין את הנושא, גם נכנס לבתי ספר, והשנה הונחו על ידי ילד שעשה, התמודד עם, עבודה מצטיינת, עם פתרון לראשי ערים שמתמודדים עם עליית גובה פני הים. עכשיו הוא צריך לבדוק מה הם אותם ערים ברחבי העולם, מה בדיוק הבעיה, איזה פתרונות יש, מה מתאים, איזה דאטות יש, עבודה הוא עשה יוצאת מהכלל, והנה, מקום אחר, פתרון לסקאוטר שרוצה לדעת מתי הוא צריך באמת למכור שחקן שיש ברשותו, עכשיו בנטפליקס יש בדיוק סדרה כזאת למי שרוצה לראות, בדיוק מתי הוא צריך למכור שחקן כדי להרוויח עליו יותר, או איזה בית מלון כדאי לבנות בארץ ואיפה, 3, 4, 5 כוכבים, ודרך אגב התברר שהכי טוב זה צימרים. זה הכי שמחליפים מצעים. שמחליפים מצעים, כן. נכון, צימרים בעלי איכות גבוהה. אלה המרוויחים הכי גדולים היום בארץ,
וכן הלאה וכן הלאה, שמתם לב שזה פשוט ממקורות שונים ומקומות שונים, והנה אנחנו מגיעים כאן לביצוע של תהליכים שכאלו. מכאן אנחנו מתחילים להבין שבשוק יש לנו לא מעט נושאים שקשורים לנו לאותם נושאים או לאותם אישוז, לאותם פתרונות שאנחנו צריכים ללמד את התלמידים, אבל ללמד את המורים איך לגשת בכלל לכל אחד מהתחומים האלו, בלי שהוא באמת יודע עד הסוף, אבל ללמד אותו את העיקרון של האנליטיקה, ללמד אותו את המודלים האנליטיים שהם לא ברמה של דאטה סיינס, זאת אומרת לא ברמה של פיתוח אלגוריתם, אבל בהחלט, בהחלט ברמה של הסטטיסטיקה המתקדמת, של האנליטיקה המתקדמת, של כלים כאלה ואחרים שאני לא אפרט אותם כרגע, אבל כלים, אפליקציות, וגם שימוש באלגוריתם באופן סורס, בלי לפתח אותו. אז מכאן, יש כאן, רגע, אני רוצה לפני כן, יש כאן מחקר שנעשה כאן במשך כ3 שנים, פרופסור ניב החיטוב ואני, כדי לנסות ולעשות טיפולוגיה של התחומים האלה בכלל. איזה תחומים אנחנו עושים עכשיו? ישנם מחקרים, ישנם, אין, לא מצאנו מחקר שניסה באמת להבדיל בצורה מאוד ברורה מבחינת הטיפולוגיה, מבחינת הקונספט, מבחינת תכני הלימוד, בין סוגים שונים של אנליטיקה, של אנשי דאטה, מומחי דאטה. בגדול, אני אגיד את זה באופן כללי, בלי להיכנס יותר מדי, יש בהחלט את התחום המתמטי החיזוי של הסיינס, מודלים, בניית אלגוריתמיקה, קוד, כל מה שנדרש כדי לייצר, ותכף אנחנו נראה קצת לעומק. לאחר מכן יש את האנליטיקאי, אנחנו תכף נדבר קצת עליו, ולאחר מכן יש את התחום היותר אפליקטיבי, אנחנו קראנו לזה ווב מרקטינג או ווב אנליטיקס, שהמטרה המרכזית זה לקחת באמת דאטה קיימת ולנסות ולייצר ממנו כל מיני מודלים מאוד מהירים, בלי להיכנס יותר מדי לתהליך. אז אם אנחנו נלך על הסיינס, אנחנו נבין שיש לנו כאוס, ומה הכאוס אנחנו מנסים לנקות ולבודד וממנו ליצור סדר. וזה הקונספט בעצם של התחום הזה, זה לא התחום שאנחנו מלמדים אותו, התחום הזה נועד בעצם ליצירת הדאטה סטים, התחום הזה נועד ללמידת עומק, רשתות. אני נחשף לזה בדיוק מהתוכנית שלי, ששם החבר'ה לומדים באמת עד הרמה הזאת, כולל אלגוריתמיקה והכל, וזה מיועד באמת לרמות מאוד גבוהות היום, גם בארגונים שיש בהם דאטה סיינס, החבר'ה האלה עוסקים יותר בבקראונד, עוסקים יותר במחקר, עוסקים יותר ביצירת, בבנייה של כל התהליך, והנה לדוגמה, בנק ישראל מייצר, מעסיק הרבה מאוד חבר'ה כאלה, כשהמטרה שלו זה חיזוי של תהליכים במשק, המטרה שלו זה להבין איך הולך נגיד השינוי הרבעוני של הצריכה הפרטית, כל הנושאים הזה של חיזוי ומודולים של התהליכים הרבה יותר מורכבים. לזה אנחנו לא הלכנו. והנה אנחנו מדברים על האנליטיקאי, הוא מסתמך על הסדר שכבר נעשה על ידי החבר'ה הקודמים, והמטרה המרכזית שלו זה ליצור, לראות, להבין את התובנות שיש וליצור איזשהו פתרון רלוונטי מתוך אותו דאטה. כמובן שהדאטה הזה לא יכול להיות בפני עצמו, וכאן היה אתגר נוסף. אנחנו לא מדברים רק על דאטה או רק על אלמנטים, מודלים כמותיים מתמטיים, אנחנו מדברים כבר על ראייה רב-מערכתית, ראייה שדורשת הבנה של השוק, הבנה של התחום, הבנה של הרבה מאוד מידע איכותני בכלל, לא רק כמותי, הבנה של מי המומחים בתחום, איפה הקהילות בתחום, וביחד אני יכול לארגן, ביחד, הכל, הכמותי והאיכותני, אני יכול לארגן את התובנות. זה מה שנדרש היום, גם בשוק, גם בצבא ועוד מקומות, וזה בעצם היה האתגר שלנו, רק להראות את הסוג זה היה, לדוגמה, דוח אנליטי עם פיבוטים כאלה ואחרים מתוך אקסל, הבנות, מיקודים, תובנות, ויצירת הדוח, נדבר על זה עוד רגע. מכאן אנחנו רוצים לעבור בעצם לאתגר המסובך ביותר שהיה לנו. מילא אם אנחנו בכיתה י' י' א' מלמדים אותם בצורת בסרטים, בחוויות, מלמדים את החומר. בכיתה י' ב' התהליך דרש יצירת דוח אנליטי מלא. הדוח הזה יצריך מאיתנו מחקר שבו אנחנו מפרקים את התהליך בצורה מאוד מסודרת. אנחנו מלמדים את שאלת החקר. עכשיו, כל אחד מהנושאים, מששת הנושאים שאתם רואים כאן, נלמד כבר בכיתה י' י' א', אבל יותר תיאורטי, כאן בא לידי יישום. זאת אומרת, התהליך הזה, כשמגיע לידי יישום, הוא שונה לגמרי. זאת אומרת, גם כשמורה בא ומרצה, או מלמד, או משתמש בסרטונים, או משתמש בחומר כלשהו,
על החומר הזה, אתם מבינים, הוא יכול ללמד אקסל, אבל מה יאפשר לו לעשות את המודל האנליטי כדי לקחת את האקסל, לקחת את כל המידע וליצור את המודל שייתן את הפתרון. זה כבר קשה. אז מכאן פיתחנו את התהליך על ידי שאנחנו מפרקים את כל האלמנט של הדוח האנליטי, התחלנו מהדוח האנליטי, מפרקים את האלמנט לששת המרכיבים האלו שאתם רואים כאן. קודם כל שאלת חקר, איך יוצרים שאלת חקר, מה נדרש שאלת חקר, לדוגמה המפמ"רית מאפשרת לכל בית ספר שרוצה לקחת נושא אחד לכל הכיתה, נגיד תיירות, יש דאטה סטים מאוד מאוד יפים גם בישראל, כמובן גם בעולם, אבל אז המטרה המרכזית זה שכל תלמיד או כל קבוצה, עושים את זה לפעמים בזוגות, ידע להתמקד באיזשהו נושא ספציפי שקשור באותו דאטה סט. אז לפחות המורה, הבנו, יכול להתמקד בתחום של התיירות וללמוד אותו, אבל משם הוא צריך לצאת בכיתה האחרונה, זה היה בערך 18 נושאים שונים של עבודות שנעשו בו זמנית על אותו דאטה סט. משם, כמובן, המחקר של הנושא, יצירת הרקע, הבנה של הנושא, הרבה מאוד מידע מקדים, הרבה מאוד רקע נדרש לאותם תלמידים כדי להבין בכלל את השאלה ולהבין את הנושא, וגם למורה נדרש לעשות את זה. ואני אומר לכם מראש, החבר'ה שלי במערכות מידע המדעיות, בשנה האחרונה הם עושים פרקטיקום. אז במהלך השנה הזאת הם לומדים בהתחלה את שאלת החקר, ממש סמסטר שלם בשביל להבין את שאלת החקר, ואחר כך הם נדרשים לעבודה מאוד עמוקה שמחברת אנליטי ואנליטי כמותי ואנליטי איכותני ביחד. האלמנט השלישי הוא שיטת העבודה. כאן זה אלמנט שבו הם חייבים לפרט בצורה מאוד ברורה איזה סוג של ניקוי הם עשו, איזה סוג של עיבוד הם עשו, איזה סוג פיבוטים הם נדרשים, איזה מיקוד של נתונים הם נדרשו לעשות אחרי הפיילוט הראשון, מכיוון שהרבה פעמים אחרי שאתה עושה את הניקוי הראשון, מתברר לך שהנתונים האלה לא תמיד מתאימים, ואתה צריך עוד להוסיף או להוסיף דאטה סט נוסף, סיפור שלם, כל זה צריך להיות מאוד מפורט. האלמנט הזה של שיטת העבודה, של הפירוט המדויק, עוזר באמת לתלמידים. אני אומר לכם, זה עושה את ההבדל. ברגע שמגיעים לשלב הזה, פתאום הם מתחילים להבין את העבודה שלהם. וזה עושה את ההבדל. לאחר מכן, הם מבצעים את תהליך העיבוד הלכה למעשה. זאת אומרת, הם צריכים לבצע את כל העיבוד ניקויים ועיבודים הלכה למעשה. הם למדו את זה בכיתה י' כבר, בתיאורטי, אבל עכשיו הם מבצעים את זה הלכה למעשה, וזה מה שנדרש מהמורים. דרך אגב, זה לא מספיק רק לימוד אקדמי או הסבת הוראה, הם פשוט עושים השתלמויות כל השנה, ואנחנו מביאים להם, שוב, ברשות רונית שנמצאת כאן, חשוב לתת קרדיט, מביאים את מיטב המומחים בשוק, כדי שיבואו וירצו ויסבירו להם איך עושים את זה. זה לא רק ניתוח. האנליטיקה הזאת זה עבודת הרכבה או פאזל מאוד מורכב. לאחר מכן מגיע המספר החמש, שאנחנו רואים כאן, הקטע הקשה ביותר, מבחינת כולם, גם מי שלומד וגם מי שמלמד, ליצור את המודל האנליטי. מתוך כל הנתונים והעיבודים שנעשו עד עכשיו, איך אני יכול עכשיו ליצור מודל, תחשבו רגע משחק, שאם אני אחליט, אפילו תחשבו רגע על אקסל, שאתם יכולים לשחק איתו עם הרבה נתונים, ליצור מודל, שאם אני אחליט ללכת לכיוון אחד, זאת אומרת לקחת שחקן, נגיד, שרק עכשיו נבחר כרוקי, ולנסות ולבדוק האם באמת הוא יהיה הפיבוט, הפעם הפיבוט בכדורסל, הוא יהיה הפיבוט שאני רוצה, או שאני צריך ללכת לשנה אחרי, שנתיים אחרי. אפרופו המודל הזה, או אותם תלמידים שעשו את העבודה הזאת, גילו שהזמן הטוב ביותר זה מגיל 24 עד 35, השחקן חייב להיות לפחות שנתיים באותה קבוצה, רק אחרי שנתיים אפשר להתחיל לחשוב עליו, אסור להעביר אותו כשהוא בקבוצה, אסור להעביר אותו תפקיד, אסור להעביר אותו מאמן, אסור להעביר מאמן אחר, כיוון שכל שינוי שכזה, החבר'ה העדינים האלה, ה-NBA שמרוויחים מיליונים, פשוט מתמוטטים. זה היה תהליך שהם עצמם לא האמינו עד שהם גילו את זה, והדבר היפה ביותר הוא ששחקן מגיע לגיל 30-32, הוא הכי יעיל. מכיוון שאז אין לו כל הכוח להתרוצץ כל הזמן על המגרש, ומצד שני הוא לא רוצה להוריד כמות קליות, אחוז קליות מהשדה, ופתאום הוא נהיה יעיל. ואלו השחקנים שמובילים היום את הקבוצות הללו. בסופו של דבר כמובן יש את אותם מסקנות,
והמלצות אמיתיות, גם כן בניית ההמלצות היא תהליך, הוא תהליך לא פשוט, מכיוון שאתה לא יכול סתם לקחת המלצות אינטואיטיביות, אתה צריך המלצות על בסיס המודל האנליטי שבנית קודם, וזה תהליך מאוד לא פשוט, כאשר המורה צריך לעקב בצד אגודל יחד עם התלמידים, יש כאן הרבה מאוד שעות פרטניות דרך אגב, שצריך ללכת עם התלמידים ועם העבודה שלהם, ויש הרבה מאוד שעות פרטניות עם המורים, שאנחנו נמצאים קצת בוועדת המקצוע או באלה שחולכים אותם את המורים, והם שוטפים אותנו כל הזמן בשאלות וכן הלאה. אני מודה שכאשר אתה הולך ולומד תואר מלא אקדמי, שם כבר מתחיל להיות קל, מכיוון ששם אני יכול להביא באמת את המומחים לתוך התהליך הלמידה. אז מכאן, רציתי רק להראות לכם את האלמנט הזה של החבר'ה האחרונים, שאחרי הכל, אחרי שכבר יש ביסוס מסוים, המודל האנליטי הוא בעצם עומד גם בבסיס הסוג השלישי, הווב מרקטינג שאמרתי מקודם, הם צריכים ממש לתת כניסה מהירה לתוך התחום הזה של הפתרונות, וכאן אנחנו יכולים לראות את זה. מחקר נוסף שעשינו כדי להבין מה צריך, לקחנו את כל הששת החלקים הללו של הדוח האנליטי, פירקנו אותם שוב באמצעות מיומנות בין שופטים, סדר גודל של כ-25 מכל סוג של מומחים בעניין, פלוס סדר גודל של כבין 40 ל-50 מקורות מידע או מאמרים כאלה ואחרים שניתחנו כדי להבין איזה סוג של מיומנות ואיזה סוג של כלים צריך בכל אחד מהאלמנטים האלו, כשבעצם פירשנו אותם בגדול לארבעה חלקים כדי שנוכל להבין את הכלים קצת יותר טוב, איזה כלים נדרש ללמוד ואיזה כלים נדרש ללמד ואיזה כלים נדרש לבצע הלכה למעשה כשמבצעים את הדוח. אנחנו בכוונה הראיתי לכם כאן את כל התמונה, היא מורכבת מאוד, וכאן קטע מאוד מעניין, מכיוון שאנחנו גילינו שדווקא העולם הזה של האנליסט, של הדאטה אנליסט שלכאורה הוא ברמתו פחות מתמטי מהסיינס, דווקא הוא נדרש להרחיב מאוד את שטח הלמידה שלו, מכיוון שהוא לא מתעסק רק במודלים כמותיים, אלא המודל האנליטי, כמו שאמרתי מקודם, לוקח בחשבון גם ראייה רחבה, של רחבה מאוד גם של תהליכים שנעשים היום. רק לסבר את האוזן, אחד השיטות היום ללמד זה קודם כל לקחת את המורים, אחר כך הם לוקחים את הילדים, ולהתחיל לקחת כל מיני כתבות או נושאים שנמצאים בחדשות, ולנסות באמת לפרק אותם ולהגיד מה נכון ומה לא נכון. יש כאלה אתרים באינטרנט שמנסים כל הזמן לפרק מה נכון ומה לא נכון. זה גורם לתלמידים ולמורים, דרך אגב, להבין שהעולם שהם מסביבם זה לא העולם בוא נגיד, זה לא חד משמעי. הם סוף סוף מתחילים להבין באמת מה זה פייק ניוז וכמה כל אחד צורק לכיוון. הם מגלים קשרים בין תופעות בעולם, מגלים קשרים בין תהליכים. זה כדרך להבין בכלל מה זה מודל אנליטי ואיך אני מפרק את הבעיות האלה עד הסוף. כמובן שלא כל הדברים היום נלמדים בכיתות י"ב, אבל יש כבר, כפי שהבנתי מהמפמרי, כבר חשיבה לכיתה י"ג, ששם כבר יתחילו ללמוד את כל הכלים המתמטיים היותר גבוהים בהמשך. וכאן, מה שאנחנו, הסיכום של מה שאנחנו, מה שאני אומר, אלה בעצם הם לומדים את כל שלושת האלמנטים האלה שאתם רואים כאן, כדי לנסות ולהבין איך בכלל להתמודד עם זה, אבל אחד הדברים החשובים ביותר, כמו שאמרתי, זה, וזה קורס בפני עצמו, אז אני מרצה לסטודנטים קורס כזה בפני עצמו, שנקרא חשיבה ביקורתית, נדמה לכם שאתם, לא לכם, להם, למורים, עכשיו אני פונה בעצם לכל מי שלומד את התחום, שהוא מבין בכלל מה זה תופעות בעולם, ואיך באמת מתמודדים עם פירוקן של אותן תופעות לכדי אלמנטים הרבה יותר קטנים, כדי למדוד אותם, כדי להבין איך בוחנים אותם, ובסופו של דבר להגיע למצב שבו אנחנו יכולים לייצר איזשהו מודל אנליטי, או ללמד את התלמיד מודל אנליטי, או, ועכשיו אנחנו נתקלים בבעיה האחרת, ללמד את המרצים, ללמד את המורים, איך ללמד מודל אנליטי. וכאן אנחנו באמת נכנסים לחניכה מעשית, וזה באמת מאוד חשוב. יש ממש גם בהוראה, וגם התלמידים, כמו שאמרנו שנה האחרונה, פשוט מבצעים את זה במשך שנה, תהליך שלם מההתחלה ועד הסוף, כמו שראינו מקודם. ואני חושב שהצלחתי קצת...
רבה, לא גרמת להם לרקוד, אבל... רגע, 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 מי רוצה לרקוד? קדימה, אנחנו נפרק את הריקוד לתנועות. בסדר גמור, תודה על ההרצאה. תודה. תעלה ותבוא. גברת גיל בן ארי. בוגר תואר ראשון כפול בפיזיקה והנדסת חשמל בטכניון ומשתלמת כעת במסלול הישר לדוקטורט בפיזיקה בטכניון תחת הנחייתו של פרופסור אורי סיוון, מדריכה במעבדות ההוראה בפיזיקה בטכניון מזה כשבע שנים, במהלכן פיתחה ניסויים, תדריכים וחומרי לימוד נוספים המשמשים במעבדות. אנחנו נשמע למידה מעורבת כשיטה לרכישת מיומנויות, מעבדה או חשמל ומגנטיות. ואם זה יהיה טיפה קצר, אני גם אכניס אופציה לשאלות, אם לא... גם מקומתם באמצע לשאלות. אבל בואו נראה, יאללה, בהצלחה. כן, אז אני גיל, כפי שהוצגתי, אני מדריכה במעבדות כבר הרבה מאוד שנים, ואני עוסקת בהכנת חומרים של המעבדות, אז מה שאני אראה לכם היום... שומעים אותך. באמת? מה שאני אראה לכם היום... הוא בעצם שינוי שעשינו כבר בסוף 2018, רצינו לשפר את תהליך הלמידה במעבדות בפיזיקה לסטודנטים שאני תכף אפרט. עשינו את השינוי הזה, חלפו 3 שנים, אנחנו בדרך לפיתוח גרסה שנייה, ואמרנו זה השלב טוב לחשוף את זה לקהילה, לא לשמור את זה רק אצלנו, כך שבעצם העלינו את כל החומרים בצורה של אופן סורס, אתם תוכלו להתרשם בעצמכם, לראות אם זה מתאים לכם, וזאת הבמה, זה ההקשר. אוקיי, אז מי אנחנו? אנחנו פקולטה לפיזיקה בטכניון, אז הכל באג'נדה הנדסית, אבל אנחנו פקולטה לפיזיקה. המעבדה תורה 2 היא מעבדה שהיא קורס שירות. יש לנו 180 סטודנטים, אבל הם מכל מיני פקולטות. הם מגיעים מכל מיני רקעים, כולל עם 0 רקע לפעמים, בהקשר של חשמל ומגנטיות. בהתאם לזה שזה מעבדה, קבוצות הן קבוצות של 12 סטודנטים, יש לנו סגל של כ-10 מדריכים. והאתגר הוא שכל המורים האלה, שכל המדריכים יעבירו את הסטודנטים את אותו תהליך, שכולם ילמדו את אותו חומר, וזה מהווה אתגר מאוד מאוד קשה. אז, מה אנחנו רצינו במהלך הזה שעשינו? חיוונו לאידיאל מסוים. רצינו ליצור את הלמידה הכי אפקטיבית שיש לנו, שהלומד יהיה עצמאי, שהוא יפתח את המיומנויות שנרכשות במעבדה, שהוא ידע שהוא טוב במה שהוא עושה, שהוא יקבל פידבק. ויחזק את הביטחון שלו, שהוא ייכנס אחר כך למעבדות או יתמודד עם ציוד מתוך תחושת ביטחון. וכמובן שהוא ייקח את הידע שהיה לו מקורסים תיאורטיים, קורסי קדם, וימש אותו במעבדה. אז זה האידיאל שאליו כיוונו. אני אסביר לכם למה זה כל כך מסובך. ככה נראית, אני בעצם רוצה לקחת אתכם אל המעבדה שלנו. ככה נראית עמדה. אם אני אשיב אתכם עכשיו בכיסא הזה, אתם לא תדעו מה לעשות עם עצמכם בכלל. הכל כאן זר ומוזר. אם נפרוט את זה, יש לנו את לוח החיבורים עם הרכיבים החשמליים שהוא לא מכיר, יש קבלים שהוא לא יודע מי מעביר מה ואיך לחבר אותם לאיזה מכשיר, יש מכשיר שנקרא אוסילוסקופ. מי שמכיר יודע שזה מכשיר ממש מסובך, מצד שני הוא גם ממש שימושי. כל מעבדת מחקר יש שם אוסילוסקופ. ואנחנו שואפים שהסטודנט יוכל להתפונדד בעצם עם כל החלקים האלה באופן עצמאי, כמו שאמרתי. וכמובן שאנחנו לא מבטרים על האנליזה שמוזכרה פה כבר, שהיא גם, שוב, ברמה של מתוך נתונים, הוא לא ידע לפני שהוא נכנס למעבדה, ואנחנו שואפים שהוא יוכל ללמד את עצמו. אז אם נסתכל במבט על מעבדה רגילה, ספציפית מעבדה אחת למכניקה, ככה היא בדרך כלל נראית. אני אתן לכם להתרשם. הם עובדים בזוגות, הם דנים על מה שהם עושים. אני אתן את העניין שהם בדרך כלל מרכיבים את המערכת פעם אחת בתחילת השיעור, ואז 3 שעות מודדים על המערכת. ובעצם עולה לנו השאלה, האם הם מצליחים להפנים מהחוויה הזאת? האם הם, עכשיו אני אוציא אותם מהכיתה, אתם יכולים להרכיב מחדש את המערכת? לא בטוח שההתנסות הזאת היא מספיק אפקטיבית כלמידה. ההתנסות היא בטח על פי איזשהו מנואל, כדור רבי בדיוק. כן, יש תדריך. ניסוי קלאסי. בדיוק. כמו שעברתם מעבדות, זה המצב הזה. אבל בדיוק מה לעשות. כן, אבל האם הם עשו את זה נכון? מישהו צריך להסתכל. אז המדריך מסתכל. אז אמרנו, בואו נגדיר את העקרונות לאן אנחנו מכוונים. רוצים ללמד עצמאי, איך עושים דבר כזה? דבר ראשון, צריך לסגור להם את הפערים. אנחנו לא יכולים בניסוי אחד לתת להם הכל מהכל. אנחנו חייבים לחלק את זה לשלבים. קודם כל, שילמדו לחבר את המכשירים. שילמדו להבין לאן להסתכל בצד כדי לקבל את המדידה. אחר כך שירכיבו מעגל מתפקד. וכן הלאה, לשכבים שהולכים ונהיים יותר ויותר מסובכים. אז פרטנו את הסילבוס בעצם על המצב הזה. אחר כך היה לנו עקרון של עבודה עצמית. במקום שהם יחלקו ביניהם, בחור מרכיב, הבת כותבת את הקוד,
לא כל אחד יעבוד עם הציוד שלו, ידע לעשות הכל. אנחנו לא נרוויח 50%, כולם יסגרו את כל הפערים. והחלק השלישי הוא בעצם המתכון הזה שמופיע בתדריך, הפכנו אותו ליותר אפקטיבי. שמנו אותו בצורה אינטראקטיבית בלומדות, שבעצם מסדירות להם את הפעולות שהם צריכים לבצע ונותנות להם פידבק. אתם עושים נכון, המספר הזה מסתדר לי, תחשוב עכשיו על השאלה ותענה לי, ברגע נתון בתוך הניסוי, כדי שיהיה לו בעצם ליווי. עכשיו, הליווי הזה והעמדות אישיות מאפשרות לכל אחד להתקדם בקצב שלו. אם זה מישהו שמגיע עם רקע, יכול להיות שהוא ירוץ מהר ויסיים את הלומדה ממש ממש מהר. אם זה מישהו שיותר מתקשה, יעצור. אם מישהו מתקשה עם הקוד, הוא יעצור שם, ואחד אחר, חבר שלו, דווקא לא יסתדר בחיבורים. אז אנחנו בעצם יצרנו דרך שבה כל אחד יתמודד עם הפערים שלו, בזמן שלו, ויוכל לקבל עדיין מענה אישי, כמו מנטור אישי. עכשיו, אמרנו שאנחנו רוצים לדעת שהם באמת למדו. אז כדי לדעת שהם באמת למדו, ממשהו מה שנקרא מבדק מיומנות, זה קורה בסוף הפרק של הלומדות, בסוף הסדנה, שבעצם אנחנו בודקים אותם רק על החלק העליון, רק על ה-high-level ביותר. כלומר, הם מקבלים משימה, המשימה תהיה עכשיו מאפס, בלי חומרי עזר, יש לך 30 דקות, תרכיב את המעגל שביקשתי, אמרתי לך, תחיל לי מסנן, RC, עם תדר של 50 הרץ, high-pass filter, go. וזה משהו שהוא כבר למד, וזה משהו שהוא כבר עשה, אבל הוא עשה את זה עם הנחיות ועם עזרה. במבדק מיומנות, הוא צריך לעשות את הכל מאפס. וככה אני בודקת שהוא באמת רכש את המיומנות הזאת, וככה הוא בודק עבור עצמו שהוא באמת רכש את המיומנות הזאת. אז מה השינוי שעשינו? אני מניחה שרובכם חוויתם או מלמדים מעבדות קלאסיות עם תדריך קלאסי, בדרך כלל יש דרך של חומר תיאורטי, דרך של הצגת המערכת, פרוטוקול מה צריך לבצע, אולי פרוטוקול מה אמור לצאת לי, ופרוטוקול של עיבוד נתונים. הבעייתיות שאנחנו זיהינו היא שהלומד לרוב יכול לבצע את זה בצורה פסיבית לחלוטין. הוא יכול לבצע, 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 הוא לא יודע אם הנתונים שלו בסדר, הוא לא במודעות, והרבה פעמים המדריך צריך להרצות ולתווך את הפרוטוקול הזה, כי זה לא מספיק אינטראקטיבי, זה לא מספיק ברור. אנחנו החלפנו את התדריך הקלאסי בלומדות, כלומר את הפרוטוקול ביצוע הפכנו למטלות, שכוללות גם אנליזה, גם מדידה, ובתוכן שילבנו את הסברים במקום הנכון, אתה תחשב לי עכשיו את הנוסחה, כי אתה עכשיו מודד אותה וצריך להוציא את השיפוע מהגרף, אז מה אתה הולך בעצם לנתח? כלומר, שתלנו את כל התסריט הזה של תהליך הלמידה הנכון. לא, אני אבצע את הניסוי על עיוור ואאבד אותו אחר כך, לא. את כל זה תעשה בבת אחת, בכיתה, כשבעצם כל אחד מתקדם עם עצמו בשלבים האלה. באופן זה הפכנו את הלומד שלנו לאקטיבי, הוא לא יתקדם בכלל אם הוא לא יהיה אקטיבי, הוא חייב לענות על השאלות ברגע שהן נשאלות, הוא מקבל פידבק מיידי, המספר הזה שאתה הזנת לי עכשיו לא מסתדר, תחזור תמדוד שוב, תהיית בסדר גודל. וזה חוסך בעצם למדריך את העניין הזה שלה, לפקח על הנתונים שלהם, והם עוברים את זה בקצב אישי לחלוטין עם העמדה שלהם. הם לא יכולים להתחמק מלפי מכשיר שהם לא אוהבים. המדריך בשלב זה נהפך לגורם מלווה, אמרנו מנטורינג אישי. אז את החלק של לבדוק את הנתונים העברנו ללומדה, והמדריך עכשיו במקום להרצות, עובר בין הסטודנטים, עוזר למי שיש פערים, וסוגר את זה. איך זה נראה בשטח? זה נראה ככה. כל סטודנט הלמדה משלו, מחבר את המעגל לפי ההנחיות שבהם הוא נמצא. מי שיושב לידו אולי עושה משהו אחר. המדריך עובר ביניהם ועוזר להם, אתם רואים שיש לנו, כן, תכנות קוד פייתון לעיבוד הנתונים בריל טייפ במעבדה. הם לא יודעים פייתון לפני שהם מגיעים למעבדה, אבל הם עדיין מצליחים להוציא גרפים. בחצי השני של המסך אתם רואים את הלומדה שבעצם מנחה אותם, תזינו לי מספרים לראות שהכל בסדר. וזה בעצם איך שזה עובד. כל אחד מתקדם בחלק שלו, מתמודד עם הסביבה המאוד לא טריוויאלית הזאת של המעבדה, ומלמד את עצמו, שכמו שאמרתי, אני לא מניחה שהם למדו, אני בודקת את זה אחר כך. אני חושבת שאנחנו נעצור כאן. מבחינת סטרקצ'ור, איך זה נראה אצלנו? זה תמונה מאתר המודל שלנו. כלומר, לומדות נמצאות כאן, אחת אחרי השנייה, הן חשופות כל הזמן לזמינות, כלומר, סטודנט יכול לקרוא את הלומדות לפני השיעור, בזמן השיעור, אחרי השיעור. זה חומר לימוד מבחינתנו, זה לא מבחן, אנחנו לא מסתירים את זה מהם. חילקנו את זה בעצם לפרק, זה 6 מפגשים, זה חלק ארוך מהקורס. כל שיעורון, כל ניסוי כזה הוא 60 דקות בערך, הם כל הזמן משתמשים באותו ציוד, אבל עם דרך יותר ויותר מתוחכמת. עכשיו בעצם כשהם מגיעים לשלב של לתכנן באמת את הפילטר, כבר לא מטריד אותם איך מחברים את החיבור, את זה כבר יודעים. ואז בעצם בדרך הזאת אנחנו דואגים שהם באמת לומדים את המיומנות,
כשבעצם הפוקוס של כל שיעור הוא רק על חלק חדש קטן יחסית, אבל הם יכולים להתמקד רק בחלק הזה, כי כל השאר, כל הרקע, הם כבר יודעים. איך זה נראה מבחינת הלומדה והקליק? אם עכשיו אמרתי, שמנו לכם את זה בגיט-האב, אתם תוכלו לקחת, לשים במודל שלכם ולקליק. זה לא כזה מקסים ויפה כשאין את הציוד ליד, אי אפשר לראות את החיבורים, אבל רק שתתרשמו, הלומדה מאוד אינטראקטיבית, נותנת פידבקים כל הזמן, אז ברגע שיש טעות ממש מזהים אותה מיד וחוזרים שקף אחורה לראות למה. מה שעוד אני רוצה להדגיש, אנחנו לא הנמכנו את הרמה של הקורס, דרשנו פחות בגלל שעכשיו יש לנו לומדה ואולי זה לא יעבוד. לא, לקחנו את אותם חומרים, יצקנו אותם בצורה מסודרת, סידרנו את כל הפידבקים, כל מה שמדריך היה אומר, כל הדגשים שמדריך היה נותן, מיקמנו אותם בדיוק במקומות הנכונים, וזה הידע שמפורש, שמופיע כאן בתוך הלומדה. כלומר, זה ממש סידר את כל הדקויות שמרצה מנוסה, מדריך מנוסה היה נותן, לתוך המהלך הזה, ועכשיו זה דואג שכל ה-180 סטודנטים שלנו באמת יעברו את אותו דבר, ויקבלו את כל התכנים שלהם. אז אני כן אמשיך הלאה. עוד דבר שקיבלנו מהלומדה, מהסקורם, זה שבגלל שהיא נמצאת בתוך המודל אינטגרייטד, אנחנו יכולים לדעת בדיוק איפה כל אחד נמצא לאורך המפגשים. אמרנו שישה מפגשים, יכול להיות שאנחנו נאבד אנשים, אולי לא נדע אם הם יתקדמו, זה מאוד שקוף לנו, רואים את זה בטבלת הציונים. ממש איפה כל אחד נמצא. כלומר, כמה נכון הוא עונה על השאלות. המסקנות שלנו אחרי 3 שנים היו כאלה. קודם כל הצלחנו להבהיר ללומדים, לאנשים שנכנסים לסביבת המעבדה הזרה, מה אנחנו רוצים מהם. יש לומדה, יש הנחיות תוך 2 מפגשים והקולטים מה, איך זה עובד, והם יודעים כמה הם צריכים להשקיע, במה הם צריכים להתמקד, וגם הם משחקים מול הלומדה כדי לגרום לה לאשר להם את התוצאות. קיבלנו סטנדרטיזציה מאוד מאוד חזקה של הידע, כולם עוברים בדיוק את אותו תוכן, והתוכן שאנחנו רוצים, והפידבק הזה, הפיקוח של הלומדה, שהיא עוזרת להם ישר לדעת אם יש בעיה או אין בעיה, מאוד מאוד יעיל. זאת אומרת, מיד יודע שיש איזושהי בעיה בחיבורים, והוא הולך ומוצא אותה. במקום לחכות 30 למדריך, עד שהמדריך מתפנה, וכן הלאה. הרווחנו באמת את המיומנות שרצינו להרוויח, כשאנחנו מייחסים את זה לעובדה שהציוד נשאר אותו ציוד, והמשימות היו קצת חזרתיות. הם כל הזמן התנסו, הם לא הקימו פעם אחת את המערכת ואז 3 שעות לא נגעו בה, זה באמת החוזק החזק. דבר שצף ועלה לנו היה אתגר בניהול הזמן. 6 מפגשים שכל אחד עושה את זה בקצב אישי, איך קורה שאנחנו בכל זאת כולם מסיימים את החומר. אז מן הסתם, אם לא עושים כלום, הסטודנטים צוברים ביניהם פערים, והמדריך הוא זה שאחראי לאזן, אחראי לזהות את מי שמתעכב ולפתור לו את זה כדי שהוא יפסיק להתעכב על כתיבת הקוד, כי זה מה שיצר אותו. כמו כן, אמרתי שהתקדמות מהירה יותר מהקבוצה האפשרית, אפשר גם לנתב את זה לטובה של סיוע לעמיתים. אז אם המדריך לא פנוי כי הקבוצה גדולה, 12 סטודנטים, כל אחד באיזשהו שלב אחר של הלומדה, המדריך אולי לא פנוי, אבל אפשר לשאול חברים. אפשר גם ממש להנדס את זה בכיתה, להגיד, לחלק את הכיתה לקבוצות קטנות, להגיד, אתם מתקדמים ביחד, אתם עוזרים אחד לשני, ואז הם גם יכולים לתרגל את היכולת של להסביר. עכשיו התכלס. אם אתם רוצים לבנות את זה עצמכם, אני מאוד ממליצה, איך עושים? דבר ראשון, קחו את הסילובוס שכבר יש לכם, אני לא אומר, תמציאו קורס חדש. קחו את מה שיש לכם, תפרטו אותו למה צריך לדעת, תחלקו את זה לדרגות קושי, ותכינו את מיפוי הסילובוס. אחרי שיש לכם תמונה מאוד ברורה של מה אני מלמד, צריך לכתוב את התסריט. כלומר, סטודנט שלומד, מה הוא צריך לעבור, איזה תהליכים מחשבתיים, איזה פעולות לעשות כדי להגיע למסקנות, איפה לשאול אותו את השאלות, זה כתיבת התסריט. אחר כך אמרנו את התסריטים. ללומדת סקורם אינטראקטיבית, בחרנו בפלטפורמה של ארטיקולייט סטורי ליין, שהיא מאוד מאוד דומה לפאורפוינט, ולכן הייתה לנו מאוד נגישה, יש עוד פלטפורמות, ובשלב זה כמובן שצריך לחשוב על האינטראקטיביות, ואיפה לשבץ את השאלות, וגם לעשות הכנות לאנליזת הלמידה, כלומר לשתול משתנים שישמרו לנו את פעילות הסטודנט, כדי שנוכל אחר כך להבין איך הוא למד ומה הוא למד. סגרתם את זה, יש לומדות אינטראקטיביות, אצלנו זה היה שלב של הכנת חומרי עזר, ראינו שתכנים עתירי טקסט לא מתאימים להופיע במצגת פאורפוינט בשקף, ולפעמים גם שייכים לנקודות שונות בלומדות שונות. אותם הפרדנו, פרוטוקולים של שימוש במכשירים, הוצאנו החוצה. הסברי רקע על התיאוריה הפיזיקלית, הוצאנו החוצה, זה היה שלב נוסף, ובסוף מתחילה הפאזה הבלתי נגמרת של בדיקות ותיקונים. קודם כל, יוצרי התוכן, בודקים, שזה באמת מה שהם התכוונו.
אחר כך המדריכים, המורים, עוברים ואומרים, כאן ההנחיה לא ברורה, כאן המספר לא מסתדר, פה יש לכם בעיה. ואחרי שציינו את כל זה, הסטודנטים שלנו מוצאים עוד ועוד טעויות, אז כמובן שזה תהליך של ניהול גרסאות ושיפורים. כמה דברים שאנחנו הבנו ואנחנו ממליצים לכם לקחת בחשבון הם המשאבים. זה פרויקט גדול, וזה גם מקבע את החומר בדיוק. יהיה קשה לשנות אחר כך. אז זה מאוד חשוב להתכונן לזה, ולדעת שזה החומר ואיתו אנחנו נשארים, כי הפרודקשן הוא ארוך, אבל הפוסט-פרודקשן אפילו עוד יותר ארוך. ניהול הגרסאות והתיקונים. דבר שני הוא אנליזת הלמידה. השימוש בלומדות מאוד מזמין אנליזה של למידה, כלומר, איפה הסטודנטים מתעכבים, במה הם נוטים לטעות. אנחנו יכולים לקבל את התשובות האלה, אבל רק אם נשתול את משתנה הדיווח מראש. אז זו הסיבה לוורסיה השנייה שלנו, אנחנו רוצים לדעת את זה. ועכשיו שאנחנו יודעים מה הם בערך עושים, אנחנו יודעים איפה לשאול את עצמנו על מה אנחנו רוצים לעקוב. אז אם אתם רוצים לעשות את זה מראש, אנליזת הלמידה זה משהו שאתגר, אבל צריך לחשוב עליו מה אני רוצה לדעת על הפעילות של הסטודנטים בתוך הלומדה, ואז אנחנו שוקלים את המשתנים שעוקבים אחרי זה בתוך השקפים. והעיצוב, שכמובן שאני רוצה שהעיצוב יהיה ברור ונגיש, ויהיה קל לנווט. אבל אני גם צריך פונקציונליות, אני צריכה שההסבר למערכת יהיה צמוד למדידה של המערכת אחרת, הם צריכים לדלג שקפים וזה לא נוח. אז זה שני דברים שמתחרים ביניהם, וגם האנליזה מגבילה אותנו על העיצוב. אם אני צריכה שיהיה קליק שעונה על שאלה מסוימת כדי לקבל את הרישום הזה, יכול להיות שזה ישפיע על עיצוב השקף. שימו לב שזה האתגרים הקשים יותר בהקמת לומדות כאלה. וזה הכל, כלומר אנחנו ראינו שהגברנו את המיומנויות של הסטודנטים, לקחנו סטודנטים שבאמת הגיעו לסביבה זרה, הם יוצאים מהפאזה הזאת של השישה שבועות, בזה שהם מפעילים את כל המכשירים והכל מוכר להם באמת, עושים מאפס מעגלים די מסובכים. אנחנו פנינו לכיוון גרסה מחודשת עם דגש על אנליזת הלמידה והעיצוב, כדי להביא אותם לנקסט לבל, ואנחנו מזמינים את כולכם להסתכל על החומרים שלנו, לשנות, להשתמש, זה מבחינתנו open source, וזה הכל. אפשר שאלה אחת, כן. יש גם סימולציות במוקדות שלכם? לא כאן. לא כאן. בשאלונים, במוקדות, האם יש גם שאלות כמותיות? מאוד. אני יכולה להגיד. צריך לפתור ממש תרגילים. כן, אתה רוצה, אני יכולה לגלול לזה. האם כל התרגילים מקבלים אותם התרגילים? אין זמן, בסדר, סליחה. כן, מה השאלה? כל התרגילים מקבלים אותו תרגיל? לא, יש רנדום. הם לא יכולים להתיק. תודה. רציתי להגיד תודה לגיל. והיה גם מצגת מעוצבת וגם אני חושב שתחום הלומדות יש לו איזשהו מוניטין לא כל כך אטרקטיבי, אני חושב שבאתם פה משהו כן אטרקטיבי. אז כל הכבוד. ההפקה של התסריט הייתה חודשיים, ההפקה בתוך הלומדות הייתה עוד חודשיים, ואז התחלנו להריץ את זה על סמסטרים, שכל סמסטר... רגע, סליחה, אני מתנצל, יהיה אחרי. אני אחזור. הם עדיין פה, ואפשר לשאול אותם אחר כך שאלות, תודה, היה מעניין, אני רואה שיש פה עוד הרבה שאלות, הרבה אנשים יפנו אליי אחר כך. ואנחנו עוברים להרצאה הבאה של דוקטור עליזה מלק, מלק, ילידת ארגנטינה ובארץ מאז 1972, נשואה, אמא לשניים, סבתא לשלושה, בעלת... זה התואר הכי חשוב. בעלה תואר ראשון במתמטיקה ומדעי המחשב באוניברסיטת חיפה, תואר שני במתמטיקה ותואר שלישי בחינוך מתמטי שניהם מהטכניון. כיום מרצה בפקולטה למתמטיקה בטכניון ובנוסף משמשת כיועצת הוראה לסגל בטכניון, בעלה תעודת הצטיינות והוראה לרבות פרס צילק, והוראה ומרצה מעוררת השראה לשנת 2017 מטעם אגודת הסטודנטים הארצית, בנוסף ראש החוג למתמטיקה באקדמית גורדון מזה 7 שנים, זה שנתיים עוסק בפיתוח מוק באלגברה ליניארית יחד עם דוקטור עדי וולף, ונמצאים כרגע בשלבים מתקדמים בפיתוח, והם הולכים לדבר על מוק באלגברה ליניארית, האתגרים והפיצוח וההצלחה. אני הייתי יודעת שהיית מקריא את כל זה, הייתי כותבת חצי. חלק מהדברים כבר פחות רלוונטיים, אבל... אוקיי, תודה. אז שלום לכולם, אני עליזה, ואני עומדת לספר לכם בעצם על החוויה האישית שלי
מה אני חווה, אחרי מה שאתם ראיתם על המוק המוכן שרץ כל כך יפה וכבר עושים לו שדרוגים וכן הלאה, אז אני באה לספר על הכיוון האחר, שזה מאיפה הדברים מתחילים ועד שזה, הדבר הזה נולד, זה ממש מבצע, ממש מבצע. אז אני ממש עומדת לספר לכם על דברים אישיים שלי, כל מיני אתגרים שהתמודדנו איתם, ממש על קצה המזלג, בחרתי פה איזה 7 אתגרים, עליהם אני אדבר, ובעצם איך בחרתי לפצח אותם. מדובר בקורס באלגברה לינארית, שתכף, אני לא יודעת מה הרקע ומה אנשים פה יודעים על הדברים האלה, אז בכמה מילים אני אגיד גם את זה. אני עומדת להראות לכם גם כל מיני דוגמאות מהמוק עצמו, אז אם קודם, את, אני לא זוכרת את השם, ליאת, את עבדת פה והראית אנשים אחרים, אז עכשיו אני עומדת פה ואני גם אראה את עצמי, אז אתם תראו הרבה אני, אז אני מתנצלת, אוקיי? סבבה. אז קודם כל, מה זה מוק? אני לא אוהבת, יש לי בעיה לעמוד בצורה כזו, אין כזה, נכון? אין כזה, אוקיי. אז מה זה מוק? אני מניחה שכולנו יודעים, אז אני בשתי מילים אגיד, למה מוק? למה מוק זה בעצם הסיבה שממנה התחיל המוק שלי לפחות. אחרי זה יהיה לנו על האתגרים והפיצוח, שזה בעצם מה שאני באה לספר לכם. קצת על המספרים נכון להיום. עקרונות הייצור, אני מניחה שאני כבר לא אגיע לשלב הזה כי הדברים ייקחו זמן, אבל יש כל מיני עקרונות בעיצוב מוק. שמסתבר בדיעבד שעמדתי בהרבה מהם ומאוד שמחתי לראות את זה, אבל אני מודה שזה היה בדיעבד. אחר כך מה אומרים גם הסטודנטים, וזהו, אבל לבסוף כמובן יבוא איזשהו סיכום. אז מה זה מוק? כולכם יודעים, Massive Open Online Course, שמדובר בקורס מקוון, ברשת, לרוב פתוח חינם לכולם. אני אומרת לרוב חינם כי לפעמים כן ההרשמה דורשת תשלום כזה או אחר. מדובר על, מאפשר למעשה כמות בלתי מוגבלת של סטודנטים בו זמנית מכל מקום להירשם וללמוד את הקורס. לרוב מאפשר גם ללמוד בקצב אישי, אני אומרת לרוב כי למשל המוק שאותו אני מפתחת לא יהיה כזה שכל אחד לומד בזמנו הפנוי, יש אמנם את האופציה שכל אחד יתקדם בקצב שלו, אבל עדיין יש איזושהי מסגרת זמן של מטלה נפתחת ומטלה נסגרת וצריך לעמוד בזמנים האלה. אז למה המוק? אז המוק שלי בכל אופן הוא תוצאה של קול קורא 4, קול קורא 4 של הוות"ת שיצא בבקשה להפיק מוקים עבור קורסים דווקא במדעי המחשב, אבל הקורסים היו אמורים להיות גם במתמטיקה ואחד מהם היה אלגברה ליניארית. אני לא יודעת אם אנשים מכירים, אבל אני במקרה מלמד את הקורס הזה הרבה זמן, אני מצולמת ביוטיוב, את סטודנטית בטכניון, את עושה ככה, אז כנראה את מכירה. אני מצולמת ביוטיוב בקורס הזה הרבה שנים, כתבתי 2 ספרים שהם די התנ"ך של שנה א' בטכניון, אז איך אומרים, אני מאוד מזוהה עם הקורס הזה, אז היה לי מאוד טבעי כשראיתי את הקורס אלגברה לינארית, לענות לאתגר. אז המטרה של קול קורא 4, שעליה קול קורא 4 הצהיר, היה להביא לגידול במספר הסטודנטים הלומדים במוסדות להשכלה גבוהה, כדי לספק כוח אדם ראוי לתעשיית ההייטק בישראל. זאת הייתה ההצהרה הראשונה שלהם, וההצהרה השנייה שלהם היה להביא לגידול במספר הלומדים במדעי הנתונים. עכשיו, אלגברה לינארית זה בכלל קורס במתמטיקה, אבל זאת הייתה ההצהרה למה קול קורא 4 ביקש אלגברה לינארית. הספרות כמובן, אני מניחה שמי שפה ומתעניין במוקי מכיר את הספרות לבטח יותר טוב ממני, אבל מדובר בקורסי מוק בהנגשת הידע לכל ולאפשר לציבור ללמוד ללא חסמים דמוגרפיים, כלכליים וגיאוגרפיים. עכשיו, כשאני לקחתי את האתגר הזה על עצמי יחד עם עדי, אז אנחנו הוספנו גם את הסיבה שלנו, שזה מהניסיון והידע שלי, שזה לעזור ולתמוך בסטודנטים שלומדים אלגברה לינארית, ותכף אני אגיד גם למה הם צריכים את העזרה הזאת. אז הנה פרטים כלליים על הקורס שבעצם חשוב לדעת במה המוק הזה עוסק, כי זה מוק מאוד ייחודי לדעתי, לפחות מבחינת התכנים שלו. אז מדובר בקורס חובה של שנה א', סמסטר א', בכל מקצוע הנדסי ומדעים מדויקים שסטודנט לומד. באשר הוא, בכל מוסד להשכלה גבוהה שלומדים מדעים מדויקים או הנדסים, חייבים ללמוד אלגברה לינארית. אני אומרת שאם בטכניון היה פקולטה לספרות סינית, היו לומדים חדווה, אלגברה לינארית וספרות סינית. אז אין מה לעשות, אי אפשר לחמוק מהקורס הזה, וזה איזשהו סוג
איזשהו סוג של טריגר, למה צריך ללמוד את הקורס שלי? אנחנו אומרים, אני לא צריכה לדבר, אתם צריכים את זה יותר ממני, אז אני רק יכולה לעזור לכם ללמוד את הקורס. נדרשת הבנה עמוקה של עשרות מונחים ומשפטים. אני יכולה רק בשתי מילים להגיד שבספר שאני כתבתי, הוא מסתיים ב-30 עמודים של הגדרות ו-30 או 40 עמודים של משפטים, בלי ההוכחות, רק הניסוח. במתמטיקה, מושגים חדשים שאנשים טרם הגיעו לקורס הזה, לא הכירו אותם. אולי פה אחד או שניים, ואת האחד או שניים שהם הכירו, אנחנו גם מעוותים להם ומשנים להם, ואז הם חושבים ששיפרו להם בתיכון, וזה נכון. נדרשת ש... אז אין לי את המושב פה. כן, לגמרי. אגב, אני לא מדעתי זמנים, אז אנחנו... סבבה. נדרשת שליטה וטכניקות מתמטיות חדשות, וכתיבה מתמטית, כן, כבר אמרו לי שהטף נפלה, אז כן, אז אני חשבתי שזה יהיה נחמד, כי זה עושה קיבה הדבר הזה, שחבל על הזמן, אז קרן, לא תיקנתי ש... כן, והוא נחשב לקורס קשה, מאוד קל, לא צריך יותר מלהקליק אלגברה לינארית באתרים שמדברים על הוראה וחקר הוראה וכן הלאה, בשביל להבין שזה נחשב לקורס מאוד מאוד קשה. כי גם מי שכשלומדים את זה בשנה א', זה לא דברים שיש להם קצת מושג מה מדברים שם. ולכן הכל מאוד חדש, הכל מאוד קשה, וזה טכניקות ששונות ממה שהם רגילים, והיישום שלהם הרבה מאוד קושי, זקוקים להרבה מאוד עזרה. בטכניון לומדים את הקורס הזה כל שנה, 2,500 סטודנטים. כל שנה, כל שנה, בין סמסטר א' לסמסטר ב' ביחד, זה 2,500 רק בטכניון. אני לא רוצה לדבר על כל המוסדות להשכלה גבוהה הבזורים ברחבי הארץ, מכללות ואוניברסיטאות, שוב, שמלמדים שם תכנים או מדעים ומדע מדויק, הנדסה וכן הלאה. אז איזה מין מוק אנחנו? אז מהמוקים הידועים אנחנו סוג של איקס מוק, שבעצם תואם להוראה קלאסית, של מה שנקרא הרצאה ותרגול. כמה הרצאה ותרגול זה תכף חלק מהאתגרים שאני צריך פה לפצח, אז אני אדבר על זה בהמשך. אבל יש הרצאות, יש תרגולים, בסוף יש מבחן, מטלות וכן הלאה. יש תאריך התחלה וסיום קבועים מראש. אנחנו עומדים לעלות לפיילוט, לאוויר, ממש ב-17 לשביעי. אם הדברים ירוצו, כי המעבר לפלטפורמה החדשה גרמה לכל מיני תקלות, מקווה שלא יהיו תקלות. ב-17 לשביעי אנחנו אמורים לצאת לדרך פעם ראשונה בכוונה בקיץ, בתקווה שזה יהיה בקטנה, כדי לבחון איך הדברים הולכים ורצים. אז יש התחלה, יש סיום, כל פרק, כל מטלה, יש לו התחלה ויש לו סיום. ברגע שמגיעים לתאריך הסיום זה נסגר. אז בעצם אם אתה לא עשית את המטלה, אתה לא יודע איך אתה עומד בתחום, בפרק עצמו. מועדים מוגדרים מראש אמרתי, והקורס הזה כשהוא יתחיל לרוץ גם במקביל לסמסטרים בטכניון, אז אין קורס קיץ וזה בטכניון, אנחנו פשוט סוגרים את העבודה בסמסטר ב', אז לא צריך סמסטר קיץ, אבל זה יהיה ללא תעודה, זאת אומרת, אין את האופציה כמו שאמרו פה, בואו אחרי זה לטכניון, תרשמו לטכניון, תיבחנו ותקבלו תעודה, כרגע זה לא המצב, יכול להיות שזה ישתנה בעתיד, אבל כרגע זה לא המצב, אין תעודה בסוף. אבל אני מבחינתי פחות מוטרדת מזה, כי כמו שאמרתי, חלק מהסיבה שלנו להפיק את המוק הזה, היא לעזור לאלה שבמילא לומדים במוסדות השונים, וכאלה, ברוך השם, לא חסר, שלומדים את הקורס הזה, הספציפי. כי זה קורס פשוט חובה. אז הנה האתגרים, אז הנה האתגר הראשון. להיות בלי סטודנטים, כמובן, שלא יהיו מחשבות. אני פשוט אוהבת כותרות כאלה שלפעמים מצטיירות קצת אחרת, אז אני מתרגמת. להיות בלי סטודנטים כמובן, אבל להרגיש עם. אז האתגר הראשון הכי הכי גדול היה איך אני מתמודד ללמד כיתה ריקה. אני עומדת עכשיו מול צלם שלא בדיוק יודע מתמטיקה, אבל הוא יודע להפעיל את המצלמה, את זה אני לא יודעת לעשות. אבל מתמטיקה, אין לי אנשים מולי, ואני צריכה עכשיו ללמד, כשאני יודעת מראש, עוד לפני שהסטודנט פותח את הפה, איפה הוא טועה, מה השגיאות שלו, מה הוא ישאל אותי עוד מעט, מה הוא ירצה לשאול, איזה תשובה שגויה הוא ייתן לי, ואם הוא יצופה בי עכשיו באיזשהו סרט, אין לי ספק שאני אשאל איזושהי שאלה לצורך העניין להעביר, איזה תשובה שגויה יש לו בראש. ואין לי, אני לא יכולה להגיד, אתם בטח חושבים ש... לא, מי חשב את זה? אז אני צריכה לתת את האופציה הזו בצורה אמיתית שזה אכן יקרה. אז מה עשינו?
מה שאנחנו עשינו, הפיצוח שלנו של העניין הזה היה דמות וירטואל בשם קדולמדה. זה הסטודנט שלי. הוא מגיע עם שלטים, הוא בעצם שואל שאלות, עונה תשובות וכן הלאה. עכשיו, למה כדור? אני, כמו שאמרו פה ארגנטינאית, אצלנו הארגנטינאים יש להם יד אחת בשר וסטייקים וכאלה, וביד השנייה כדורגל, או להפך. אז אני כזו, אני אוהבת כדורגל, חולה על כדורגל. מי שמבין בכדורגל גם מזהה איזה קבוצה אני אוהדת. אז אני אוהבת כדורגל, אז איפשהו במוק שלי משולבים מוטיבים של כדורגל, זה לא יעזור. לצערי בטכניון אין הרבה אנשים שאוהבים כדורגל, לפעמים מדברתי בעצמי, אבל זה גם בסדר, לא נורא, לא נורא, כן. אז הוא כדור שמגיע, עכשיו הוא נקרא כדולמדה, יש לו פה למדה על הכובע, מי שמכיר את התחום אלגברה לינארית גם יודע מה זה הלמדה הזו, ומי שלא, יצטרך לחכות לסוף המוק בשביל להבין מי זה הלמדה, מי זאת הלמדה הזו. אז הוא כל הזמן יבוא ויענה, ועל שאלות וכל מיני, אני תכף מראה לכם מן סתם דוגמאות. אז למשל, רגע, אני רוצה להתחיל אולי... כן, אני רוצה להתחיל דווקא מהדוגמה הזו. אני רשמתי לעצמי במה מדובר, אנחנו לא עומדים ללמוד מתמטיקה, אני רשמתי לעצמי במה מדובר כדי שאני אדע לבחור את הדוגמה ולדעת מה להגיד, כי אני כבר מכניסה את זה. חבר'ה, אני גם עוד דבר, אני אריץ את זה במהירות 1.5. קודם כל, כמו שאתם רואים, אני מדברת די רציף. יש לי גם בעיה, אני לא מסוגלת להקריא משום דבר ולקרוא משום דבר, כי אני טועה. אז אני צריכה לדבר ספונטני. ולכן, אני מדברת מאוד מהר, ומסתבר שכשאני מסתכלת על ההקלטה שלי, אני מדברת מאוד לאט, וזה נורא הזוי. אז אני אשים את זה על מהירות 1.5, ולא, אנחנו לא נבחן אותם על החומר שלי בסוף, בסדר? שלא יהיו לי פה בלחץ, הם יברחו לפני הסוף. אז שנייה, אני אכניס רק את השם, אני קודם זה עבד בלי שאני אכניס שוב, אבל... כל יהיה בבחינה שלא היה משרד, תתחיל את יובל. כן, אני כבר, אנחנו כבר התחלנו מן הסתם להטמיע בקמפוס, ולכן אני מראה לכם דווקא מקמפוס שתראו איך זה נראה. זה יהיה פתוח לכולם? כן. מתי? אז כמו שאמרתי, אנחנו עולים לאוויר ב-17 לשביעי. בקמפוס היה? כן, כן. וזה יהיה ההרצאה הראשונה, כן? דובר, זה יהיה באוויר? אנחנו מתכננים, אם הכל יהיה באמת מוכן... מתי מטלה ראשונה? סליחה? מתי מטלה ראשונה? זה כתוב פה, כי כבר הכניסו לי תאריך, אז אני לא יכולה להראות לכם, כי התאריך עוד לא הגיע. אז אני לא זוכרת בעל פה את התאריכים, אבל אני תכף אראה לכם את המטלה הראשונה. אוקיי. אבל גם בקמפוס יהיה עם מועדים, או שאפשר לעשות את זה כמחר? אני אראה לכם את זה עוד מעט, וכשניכנס לקמפוס להראות לכם את מבנה הקורס וכן הלאה, אז אני אראה לכם את הדברים האלה. אוקיי, אז כמו שאתם רואים... שכחתי להסתכל על איזה דקה אני צריכה לראות. אני לא רואה כלום, אני עיוורת. אז אמרנו 9:45, סבבה. אני עושה 1.5, אני יכולה לעשות את זה גם פי 2, עדיין שומעים אותי בסדר, זה הזוי. אוקיי. כמה אמרתי? 9:45. אני אעצור פה, אני פה מסבירה למה הוא טועה. רגע, איפה אני פה רוצה? ברח לי. מה אני רוצה? אוי, למה זה? אוי, רגע, שנייה. אנחנו נרוץ לשם. רגע, רגע, רגע. לא, אבל הוא פשוט ברח לי מהעמוד הנכון. סבבה. למה בחרתי את הדוגמה הזאת? קודם כל, אני ממש מדברת איתו, ולא רק איתו, יש לנו פה עוד כמה דמויות, אתם תכף תכירו עוד כמה. יש לי כמה דמויות מצוירות כאלה, אני ממש מדברת איתם ומתקשרת איתם. עכשיו,
אני שואלת שאלה, אין מצב כזה, מי שמבין טיפה בתחום, מלמד את התחום, לא מבין את התחום, כי מי שמבין את התחום עלול לטעות, אבל מי שמלמד את התחום יודע. כשאתה שואל סטודנט, כשיש לך A-B ואתה זורק A-0, עם מה אתה נשאר? F-S-B, חד וחלק. אין מצב שסטודנט לא יושב בבית ואומר לעצמו, ברור שזאת התשובה. ולכן אני הייתי חייבת מישהו שיבוא ויגיד לי את התשובה הזאת. אז מגיע הכדור עם השלד ואומר, אני יודע, זה F-S-B, ואז אני מסבירה לו למה לא. אין לי שום דרך לדבר על הטעות הזו ולהעמיד את הסטודנט, מה שנקרא, במקומו, אם הוא לא בא ואומר לי את הטעות הזאת בעצמו. ולכן הייתי חייבת לביים את הטעות הזו. אבל לא לדאוג, כדולנדה הוא גם חכם, הוא לומד והוא מתקדם. הוא עושה בשלב מסוים טעות, קצת אחרי זה הוא כבר מראה שהוא לא עושה יותר את הטעות והוא כבר למד, ואני גם מחמיאה לו על זה, אני אומרת לו כל הכבוד, למדת, הפעם אתה לא טועה. שוב, כדי שזה ייראה די אמיתי ואותנטי, אנחנו נראה עוד כמה דברים כאלה בהמשך. למה הבאתי את זה? אני לא יודעת, אבל לא משנה, בואו נראה עוד כמה אתגרים שהיו לי. זמן או איכות, אז הנה מה היה האתגר פה. יש לנו במתמטיקה, לפחות בקורס הזה, הרבה מאוד משפטים והוכחות מאוד מאוד ארוכות, מאוד כבדות, מאוד טכניות, ואין שום דרך לעשות מה שאמרו לי ביום הראשון שאני הגעתי לקמפוס אייל, ואמרו לי, את צריכה להפיק סרטונים של 5 דקות. סליחה? מה בדיוק? איזה מידע אני יכולה להעביר ב5 דקות? אם סטודנט לא רואה את ההגדרה, ולא רואה את הדוגמה, ולא רואה את זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, בתמונה אחת, הוא לא יבין שום דבר, ואני לא יכולה לבנות, סורי, לא יכולה לבנות על זה, שהוא יראה את ההגדרה והוא ירוץ אחרי זה לראות את הדוגמה שבאה אחרי זה, שתסביר לו מה בעצם הוא ראה. ולכן אני החלטתי שאותי לא מעניין מה הם אומרים, מעניינת אותי הפדגוגיה שמסתתרת כאן, וזה אומר להראות תמונה שלמה. אפילו אם יש לי איזושהי הוכחה שהיא אם ורק אם, שני כיוונים, אני לא מפרידה לשני סרטים, תראה את הצד הראשון ותראה את הצד השני. הוא ישכח את זה, זה לא מתחבר לו, ואם זה לא בא בתמונה שלמה, זה לא מתחבר, זה לא מתחבר, זה לא יושב, ולכן אני אמרתי 5 דקות שמישהו אחר יפיק. אני מפיקה ידע מסודר ומלא. ולכן, מה שעשינו, פשוט ויתרנו על 5 עד 10 דקות, זה לא היה דבר שמנחה אותי, אבל אני חייבת להגיד שעד היום, אחרי כ-350 סרטונים שכבר צילמתי, ועוד לא סיימתי, אני עדיין מסיימת סרטון ושואלת, איתן, כמה זמן זה לקח? הוא מסתכל עליי, את עדיין שואלת אותי? כן, כמה זה לקח? 15 דקות. יש לי גם של 30 דקות, אז זה בסדר. אז כן, הממוצע הוא 13 דקות, לא נורא, אבל יש סרטונים של 26 דקות ו-31 דקות, ואני כל הזמן הולכת לישון ומנחמת את עצמי, אין ברירה. חייבים לראות פעם אחת איך בודקים שדה מההתחלה עד הסוף, וזה לוקח 30 דקות, אין מה לעשות. כן, צריך לעשות גם את זה. אני נותנת לסטודנט את האופציה לבחור, שיראה אותי על מהירות כפולה, אין בעיה עם זה, שיראה אותי במהירות פי 2, רק שלא יפספס את התהליכים, כי אז זה בבעיה, או שפשוט יעצור וימשיך אחרי זה, אחרי ארוחת הערב. לי אין שום בעיה עם זה, מה שחשוב, שיראה את התמונה המלאה. זה מה שהנחה אותי, זהו. אז עכשיו אני רגועה, למרות שאני עדיין שואלת כמה זמן לוקח כל סרטון. הלאה. קורס ארוך ומייגע, זה מה שבאתי להגיד. הקורס של אלגברה לינארית, זה שאנחנו עושים פה, זה קורס של 6 נקודות זיכוי, ואומר שאנחנו לומדים. יש 4 שעות הרצאה, 3 שעות תרגול, ואני לא רוצה לדבר על הכמות המאוד מאוד גדולה של עבודה בבית. זה המון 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 שעות שבעצם סטודנט שמתחיל את הקורס וגם רוצה לסיים אותו, שבמקרה שיש לי למזלי אין לו ברירה, הוא חייב לסיים, אז כל הדבר הזה ביחד צריך משהו שהוא לא ימתו, שלא יגיד לעצמו, אני אלך לספר, או אני אלך למקור מצולם אחר, או אני אחפש ביוטיוב סרטון אחר, שישאר איתי. ולכן צריך היה איכשהו לחשוב על דברים מעניינים לעשות פה, והפיצוח היה, שוב, לשלב את הכדור, את כל הדמויות שיש, קצת הומור פה ושם, איזה שהן בדיחות, אז יש פה המון, אני כל הזמן משלבת איזושהי בדיחה פה, איזשהו משהו קצת מוזר כאן ומשהו מוזר שם, כל מיני דברים פיקנטיים, הדגמות, עלילה בהמשכים, תכף אני אראה לכם דוגמה למה הכוונה. שוב, זה משהו מהאמצע, כשרואים את האמצע לא מבינים את התמונה, אבל מי שאולי מכיר את התחום יבין על מה אני מדברת. ויש לנו פה את הדמויות, אז יש את הכדולנדה, יש את הדוגמנית. חברה שלי פעם אמרה לי שכששאלה את הסטודנטים אם הם זוכרים משהו באלגברה מסוים שהם למדו, הם אמרו לא, ואז היא שאלה אותם, ואת הדוגמנית אתם זוכרים? בטח.
אז יש דברים שהסטודנטים נקלט להם והם זוכרים, והדוגמנית היא אחת מהם, אז אנחנו עוד מעט נכיר גם אותה. שאגב, הדמות הזאת של הדוגמנית שהיה לנו בראש, לי ולעדי, עברה הרבה מאוד גלגולים, וגם את הדוגמנית הזאת לא אהבנו, אבל היום אנחנו ממש מתים עליה. אפשר לשים גם דוגמן. זה לא קצת סטריפי? אפשר לשים דוגמן. לא, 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 זאת הדוגמנית. ותכף את תכירי אותה. אוקיי, אז הנה, אז בסרטון פתיח שפה, קודם כל תוכלו לראות את העלילה בהמשכים. יש לנו 10 פרקים, ובכל פרק, על פי השם, משהו קורה, אוקיי? אז נכון שאחרי זה כל הסרטונים מתחילים אותו דבר, אבל זה בשביל שלא ישכחו ויוכלו להבין את הקשר גם לפרק הבא. אז פה אתם תוכלו לראות מה קורה בפרק, על מה אנחנו מדברים פה, בפרק מספר 6, אוקיי? אז תסתכלו על סרטון הפתיח, שאגב קורה במגרש כדורגל מן הסתם. אם קלטתם, היה כתוב שם, אני לא זוכרת כבר בעל פה, אבל הדוגמנית אומרת, אוף, אני לא הפיכה, לפרק הזה קוראים מטריצות הפיכות, אז הדוגמנית, שהיא בעצם סוג של מטריצה, עומדת ואומרת, אוף, אני לא הפיכה, וגאוס, שהוא קשור גם כן לנושא אחר, אומר, חכי חכי לפרק הבא. מי שיודע את הפרק הבא, הפרק הבא זה דטרמיננטים, והדטרמיננטה שלה היא אפס, אז היא ממש בצרה צרורה. עכשיו, פה רציתי... משפט שמולי. מה זה משפט שמולי? מה המשמעות שלו? מה הוא אומר? את זה, אני עכשיו. שתיים וחצי. שתיים וחצי. אני פשוט לא רואה כלום במשקפיים, זה בכאילו. זה לא הפיכה. מתקשרת לכל נושא, סעיף אחד נכון, אוטומטית. גול. כן, אז מה שכתוב כאן... רגע, עוד לא. מה שיש כאן... הנה, רגע. אני מנסה להראות לכם... אוקיי, אם אתם רואים פה כתוב את המילה משחק. כשאני מגיעה למשפט הזה, מבחינתי הוא איזשהו היילייט של הקורס. למה? בגלל שזה משפט אחד שבעצם עד הנקודה הזו, פרק 6 מתוך, סוף פרק 6 מתוך 10 פרקים, הוא מקשר, אז אני אסיים בקטע הזה, למרות שאולי אני מהר מהר בכל זאת אגיד עוד משהו. הוא מקשר את כל את כל הנושאים שלמדנו עד אותו רגע, 6 פרקים במשפט אחד מאוד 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 ארוך. ולכן מה שאני עושה בכיתה, אני מאתגרת את הסטודנטים ואני אומרת להם, אתם יושבים עכשיו שם, תתחילו לזרוק לי מושגים שלמדתם בקורס, ואתם תראו שלא משנה איזה מושג אתם נותנים לי, אני מוסיפה לכם סעיף למשפט. והם מתחילים לזרוק לי דברים הזויים, ואני אומרת להם גם שאם במקרה תזרקו לי משהו ממש ממש הזוי, אני אמציא לכם שקר כלשהו, למה אני לא יכולה לשים שקול למשפט. ואז הם ממשיכים לזרוק לי כל מיני דברים, וזה מה שרציתי לדמות פה. איך אני מדמה את זה שיש קשר לכל נושא. הנה נושא והנה שקול. הנה נושא והנה שקול. ואז שוב, עם כל הדמויות הנחמדות שלי הצלחתי לעשות את זה, אני אראה לכם את זה מהר, אבל על מהירות 2, ואם אלה עדיין אפשר להבין מה אני אומרת. נתחיל נגיד מפה, רגע, הנה מפה נגיד, אוקיי. יש הרבה זמן שזה, איך המילה שחלור או המושא השחלור מתקשר למטריצה הפיכה, בבקשה, הנה שקול עם הנושא של שחלור. המטריצה AD הפיכה, אלה הפיכה, אם רק עם AD הפיכה, שחלפנו, קיבלנו מטריצה אחרת, שגם היא הפיכה. הנה, זאת הדוגמנית אגב. שקילות שורה, A, שקולת שורות למטריצת היחידה, כלומר, A, אם רק עם שקולת שורות למטריצת היחידה, בואו נמשיך. מטריצה קנונית, נכון? סופר דוגמנית, היא מטריצה קנונית, היא מסבירה לנו את המטריצה הקנונית. A שקול להפיכות שאפשר למצוא למטריצה קנונית, ש-A שקולת שורות למטריצה היחידה, שקולת שורות למטריצה היחידה, פירושו, מטריצה קנונית. הצורה הקנונית של A היא... וככה זה ממשיך, כל אחת מהדמויות מגיעה עם איזה שלט, זורקת לי מושג, אני מוסיפה סעיף, זורקת מושג, אני מוסיפה סעיף, וככה בעצם אני מדמה את ההתנהגות שממש קורית לי בתוך הכיתה, ולא שאני צריכה להגיד, הנה למדנו והנה מה קורה. זהו, אז מאחר ואין לי עוד הרבה זמן, אני לא אביא עוד דוגמאות, אבל מה שכן, מתמטיקה, אני לא צריכה להגיד, לכתוב מתמטיקה במצגות כאלה זה מאוד מאוד קשה, והנה אתם יכולים לראות פה דוגמה של איך כותבים מתמטיקה. יש לי שורות במתמטיקה, יש לי שורות בעברית, באמצע עברית יש עוד קצת מתמטיקה ועוד קצת עברית, ולכן נאלצנו להשתמש בשתי תוכנות. שתי תוכנות האלה גרמו לנו גם לעשות פשרות, כי יש פה צבעים. אז הנה יש לי פה קצת מתמטיקה בכחול וקצת מתמטיקה בשחור, שאני מאוד, היה לי מאוד קשה עם זה. אבל להתחיל לשחק עם הצבעים, להפוך את זה לכחול ואת זה לשחור, זה מכפיל את הזמן של הכנת מצגת אחת בודדת בשביל סרטון של רבע שעה. ולכן אלה היו פשרות שנאלצנו לעשות. מאחר והנה עוד דוגמה
עמוד טיפוסי במצגת שצריך לכתוב אותו ולהכין אותו, והנה הדוגמנית גם עומדת, זאת אגב הדוגמנית, אלה המספרים שלה וזאת היא הדמות. בן אדם שיעצב מצגות ויודע מתמטיקה, כי כל שינוי מספיק שעושים אות מוטט או לא מוטט, זו משמעות אחרת מבחינה מתמטית. אז אם אין מישהו שיודע מתמטיקה ויודע לעצב מצגות, אין מי שיעשה את העבודה הזו. ולכן אני, יחד עם העזרה של עדי, עשינו פה את הכל, ולא היו לנו רעיונות מבחוץ ושום דבר, נאלצנו הכל, הכל להמציא לבד ולהתמודד לבד, וזה היה מאוד מאוד קשה ומאתגר. אז אני לא אראה לכם דוגמאות כי אין לי זמן. אני כן רוצה להראות לכם, בכל זאת, את המספרים. אני, חשוב לי להראות לכם את המספרים כדי להראות לכם כמה הדברים האלה חשובים. יש לכם פה תאריך עלייה להעביר ליוטיוב, היוטיוב של הטכניון. תסתכלו למשל על פרק 4, שבעצם אני אומרת שפרק 4 זה ה-5 קילו בראש לכל סטודנט. בדצמבר זה עלה, אנחנו כבר מעל 32,000 צפיות בפרק. הפרק הזה, הוא עלה לפני שבוע וחצי, אנחנו כבר ב-2,000 צפיות כמעט. לפני שבוע וחצי הוא רק עלה לאוויר, ואלה המספרים של, של סטודנטים שעוד לא יודעים שבכלל להשתפר את זה באוויר, זה בעיקר סטודנטים של הטכניון, או כאלה שבמקרה כבר מכירים אותי ומחפשים את השם שלי. כל הסרטונים של המוק הם הסרטונים שאני מדברת עכשיו? כן. אנחנו כבר עומדים על איזה 300 ומשהו, ואני עוד חסר לי שני הפרקים האחרונים שעוד לא סיימתי, נגיע לאזור ה-400 אני מניחה. אוקיי? ושוב, אני מדלגת על כל הדברים האלה, והנה מה הסטודנטים אומרים. זה דברים שהוצאתי מהאינטרנט ממש אתמול. מדהים, עזרת לי. ההרצאות עזרו לי להבין את החומר ולצלוח את המטלות. הסבר מעולה, צריך להפיץ את זה. איזה כיף שחזרתם, כי היה, ראיתם מדצמבר עד חודש, עד הפרק אחריו, היה שם הפסקה, אז סטודנטים כל הזמן נג'סו לי, מתי זה עולה, מתי זה עולה. לצערי לא יהיה את כל המוק מוכן לפני המבחן שלהם, כי הוא כבר ביום שני. זהו, אז כמו ש... זהו, אין לי זמן, אז תודה רבה, שאלות יש. זאת הדוגמנית, דומה לי קצת, לא? אני קצת דומה לה. אני כל הזמן בדיאטה בשביל לראות. זהו, תודה, יש שאלות. תודה רבה. השאלות יהיו אחר כך, כי הזמן שלנו מסתיים. אני רק אגיד דבר אחד, יש פה עוד אדם, לפחות אחד שאני מכיר, אמיר, שהפיק מוק, ומי שלא עבר את החוויה הזאת של להפיק מוק לא מבין כמה... זה קשה, וכמה שחשבת וכמה שהתכוננת, כמה יש עוד לעשות בתוך הסיפור הזה. כן, ועכשיו אמרו לי שיש לזה המשך, אז בכלל. ואנחנו לא מגלים לכם שיש לזה המשך. תודה רבה.